ואני רן 10, ויש לי לג'נדרי ראשון בחנות, למברג'ק, יש לי כבר אותו, רגע, יש לי אותו כבר לבל 2 ו-1, יש לי אלקטרו, למברג'ק ראיתם, ובנדיט, אז אני אראה לכם גם את הצ'יטים. די, רגע שנייה. זה צ'יטים עם הנייטוויץ'. די, אבל די, אני לא צריכה את הצ'יטים. זה לא עושה. הנה יש. זה הצ'יטים. אפשר... סתם את הפה. וואו, לא מאמין. תגידו, סתם את הפה! סתם את הפה. הנה, סופר מג'יקל. 16 ספארקי, what the fuck. 82 נייטוויץ'. ואני אראה לה, בוא נפתח. סתם את הפה כבר, סתם את הפה, אני לא צריכה שיטים. טוב, סתום, יופי. או את הלמברג'ק. הרבה כמה לג'נדרי. סופר מג'יקל צ'סט. ונראה לכם איך משחקים גם עם הנייטוויץ' ומה היא עושה. עכשיו מתקשר אליו, רגע. היא כמו ולקרי, אבל שהיא מרביצה כאילו, היא לא זה. יש, אני אראה לכם גם כמה אליקסיר יש. יש עד 15 אליקסיר. מה הוא עושה? ושימשתי אותו. יש עוד ריצ'סט. סופר מג'יקל. נעשה עוד פתיחת תיבות. סתום, וואו, כפיים. מה אתה משין סיגריה? טוב, לג'נדרי. אני אומר לג'נדרי. שוטרים יש פה לג'נדרי. זה סופר מג'יקל, זה הכי טוב. אוקיי, ביי חברים.